Okay, so, and there's Amy. There's the cantor. All right, like I said, I'm going to move you into my study, and then I'm going to come back here and clean off the bar so that Jody and the rest can finish making Shabbos ready. Okay, actually, hold on a second. I'm going to try again since I was muted. We're beginning on page 1 in our Bro Siddurim. Okay, Chazan, just FYI, I'm gonna, Jody's gonna pop in and join me, so we'll have a minyan for the beginning of the Amidah, and we'll kind of piecemeal it from there. Okay. עד שישבי ביתך, עוד הללוך הסלע, שם שככה לא, שם שנה לא אהבת הילה לדוד. What do you leave near them? Yeah. Do you think that he is? Oh, you look beautiful. Settle down. תהילת אדוני ידבר פיו כל בשר, שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך כי המתה ביד עולם, הללויה. יתגדל וקדש שם רבה. Amen. תלמד דברי קהילותי בהמליך מלכותי בחייכון ומכון ובחיי כל בית ישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן. Amen. יהי שמרבה מברך לעולם ומלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם מלך קודשה. ואלה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה למירן בעלמה ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור עולם אדוני מחי מתים אתה רב להושיע מהוקל חיים בחסד מחי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים עתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בגבורות ומדומה לך מלך ממית ומחיה מצמיח ישוע ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני חיי המתים Amen. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על הנביאך וכרזה אל זה ואמר קדוש, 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 אדוני צבאות לארץ כבודו. קדוש, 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו דברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם לחי ציון לדור ודור הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור אגיד גדלך לנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחה האלוהים מכולם ושלום בעת כמלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני ברוך שמו. האל הקדוש אמן. Amen.
love you all. It's freezing in here. What can we do? Huh? Go outside. I don't want to go outside. It's be colder out there. No, it's not. Oh. Colder out in here. קדיש שלם. יתגדל וקדש מרבה. Amen. ועמד יבקרותיי וימליך מלכותיי בתחייתנו ומחפן ופקו בצלב עליו בזמן קריב אמרו אמן. Amen. יהי שמרבה מברך ולנו מלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר יתעלה ויתהלל שמי לקודשה ולכו. ואלה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה למירם בעלמה ואמרו אמן. Amen. קבלת Amen. צלחתן ובתמוד לכל ישראל קדמון וישמעיה ואמרו אמן. Amen. Amen. יהי שלום הרב משמיים וחיים עלינו לכל ישראל ואמרו אמן. Amen. תשלמים רמה אף הוא יעשה שלום עלינו ולכל ישראל ואמרו אמן. Amen. עלינו לשבח לאדון הכל. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שכונות השמיים ויוצא לארץ ושבתו. וכתוב את אדוני ימלוך עולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא, יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Isn't it cold in here? Tom. I'm freezing. Or how can it not be cold for you? Mirabah. Oh, I know. אמן. Tell me the truth. Yamad Kirutei V'Yamlich Malchutei V'Chayechon V'Yomechon V'Chay Rechol Beit Yisrael B'Gala V'Zman Kariv Imru Amen. אמן. יהי שמי Yitbarach V'Yishtabach V'Yitpa'ar V'Yitromam V'Yitnaseh V'Yitadar V'Yitaleh V'Yitalal Shmei Kudsha Brichu La'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran b'yalma v'imru amen. אמן. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. אמן. Oseh shalom imromav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. We'll turn back to we'll continue with Yedid Nefesh. Page 14. ידיד נפש אברחמן משוך עבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו אייל ישתחווה אל מול חדרך ירב לו ידידותך מנופת צור וכל טעם אדוני זיו העולם, נפשי חולת אהבתך. אנא אל נא לפנה לך, בהרות לך נועם זיבך. אז תתחזק ותתרפא, והייתה לה שפחת עולם ותיקהמו רחמך. וחוס נא לבן אוהבך, כי זה כמה נחשוב לראות בתפארת עוזך. אנא אלי מחמד ליבי, הושענה ואל תתעלם, יגלנה ופרוץ חביב עלי את סוכת שלומך. תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אחוב כי במועד וחונני כימי עולם.
Yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la. לכו נרננה אדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, יהיה לגדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מחקרי ארץ בתועפות הרימו. ארבעים שנה כות בדור ואומר עם טועה לבביהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי אם יבואו אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים בתגר הארץ, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים בתגר הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בא, אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל הצייר, לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט הבל בצדק, ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנורא, שומר נפשות חסידיו, מיד השם יצילם. אור זרוע לצדיק ולשלב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו.
מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו הודיע אדוני, ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הריעו לאדוני, כל הארץ פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לבני המלך אדוני, עירם הים ומלואו, תבל ויושבי ואי איי איי נהרות, עמך וכך יחד הרים ירננו, לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק ועמים במישרים. לי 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 המלאך יגז בעמים שקוראים תנות הארץ. אדוני אלוהינו אתה ניתם, אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue Mizmor LeDavid. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרי קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על המים, על המים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וילכידם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רימים, כמו בן רימים. כל אדוני קוצב להבטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל היילות, ויחסוב יערות, ובהיכלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדון עולמו בול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת קבלת פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קבלת פני שבת נקבלה, שמור וזכור בדיבורך תשמיענו, אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד, ושמו לתפארת ולתחילה
לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקורך ברחמי ראש מקדם. נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך אף חרב לך שבט, במקבך והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך, מעל יד בן ישי בית הלך מקורבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, שיר דבר כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא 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 תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחסו אני עמי ונבנתה, עיר אל תילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שולצייך, ורחקו כל מבעלייך. יסיס אלייך אלוהיך, ימסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי. על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן. גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork.
How wonderful are your works, Adonai. How subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. Tzadik ata amar yifrach, keres balebanon yizgeh shetolim beveit Adonai bechatzrot Eloheinu yafrichu od yenuvun beseva deshenim verananim yolechagit yashar Adonai tzuri velo avelot abo Adonai malach Geut lavesh Adonai osit azar aftikon tevel baltimot nachon kisachar meyaz meolam ata naseu ne'arot Adonai naseu ne'arot kolam yiseu ne'arot ochyam mikolot mayim rabim madirim mishbereyam adir bamarom Adonai edotecha nemnu meod leveitcha nava kodesh Adonai leorech yamim naseu ne'arot Adonai naseu ne'arot kolam yiseu ne'arot ochyam mikolot mayim rabim adirim mishbereyam adir bamarom Adonai edotecha nemnu meod leveitcha nava kodesh Adonai leorech yamim. Kadish Yatom for mourners and those observing Yortzeit. Yit Gadal, Vit Gadash, Shmei Rabbah, Amen. V'yalma Divra Kirute, V'yamlich Malchute, V'chayechon, V'yomechon, V'chayechon Israel, V'gala V'zman Kariv Imru, Amen. Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach, V'alam Lamei Almaya. Yitbarach, Vishtabach, Vipa'ar, Vitromam, Vitnaseh, Vitadar, Vitale, Vitalal, Shmedikucha, Bricha, La'ela, Minkol, Birchata, Vishirata, Tushbechata, Vinechamata, Da'amiran, Bialma, Vimruamen. Amen. Yehei Shlama Rabba, Min Shemaya, V'chaim, Aleinu, Vial Kol Yisrael, Vimruamen. Amen. Amen. Oseh Shalom Imromav, Hu Yaseh Shalom, Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru. Amen. Chaverim will pause, as always, at this point to reflect for a moment or two on an element of this week's Torah portion.
And our double parsha this week, the second portion of which, Maseh, begins with the Torah offering us a detailed itinerary listing each and every one of the 42 places in the Israelite journey from Egypt to the Promised Land. To say that this comes off initially as kind of redundant minutia, an almost numbing focus on obscure locales. In fact, most of the places that are mentioned are hard to identify today. And so what prompts the Torah to have this lengthy list of each and every place on the journey of the Israelites? Avram ibn Ezra, who's a 12th century biblical sage who lived primarily in Spain, but was also a world traveler, offers, I think, an interesting insight. He notes that in the Torah, at the very beginning of chapter 33, which is where this lengthy itinerary appears, he says the text states that Moshe wrote their goings forth according to their journeys, and that even that introduction is somewhat redundant, and he explains it as meaning that at each stage of the Israelites' journey, what happened was neither a coincidence or a trivial aspect of travel. Ibn Ezra maintains that God scripted the journey of our ancestors so that at every stage of the journey, they would internalize and learn new values and therefore grow as the journey went along. And by incorporating it into the Torah, I think it is also a way of messaging to us that we too need to recall the past and think about how the past has enabled our lives in the present and influenced how we came to be the people that we are. Friday's transition into Shabbat allows us a little opportunity to reflect on the week that was, what insights we may have gained, and what experiences we had that impacted upon us. And by doing so, as a matter of habit, we get into the routine and the habit of being able to reflect about the journeys in our lives and how the experiences forged who we are. In part, Moshe's iteration, or the Torah's iteration of each of the physical places, allows the Israelites to measure where they went from moment to moment, from place to place, and their journey could be measured in miles, much the same way that we check the odometer regularly when we're going on a long trip. But more importantly, the Torah is trying to remind us that the journey of the soul is measured by the metric of meaning. Where did we have meaningful experiences? What were the powerful moments, the transformative moments along the way? And if we are careful readers of this very long itinerary, we discover a very interesting phenomenon. If I were to ask you, what was the single most important place that the Israelites stopped along their journey from Egypt to the Promised Land? I'm guessing that if you unmute it, most of you would say, Rabbi, that's kind of obvious. The most important place where the Israelites stopped from the time they left Egypt to the time they arrived at the Promised Land was Mount Sinai. After all, that's where they stood at the foot of the mountain and encountered God, received the Torah, and truly became a nation. And yet, that is the single place that is not on the list, which prompts two possible reasons for its omission. One is it was so powerful and transformative a moment and experience that I didn't have to mention it.
because everybody knew that we were at Sinai. I don't have to tell you. But I think the Torah's reason for omitting it is actually different. The rabbis through the ages understood that the encounter with God that began at Sinai is something that continues from generation to generation and in each of our own lives. That the possibility of encountering God, of having a transformative experience of God and learning from that is something that continues and continues and continues throughout the history of the Jewish people and throughout the lives of each and any member of the Jewish community. And so we look back and we see where we've been, how we were shaped by those experiences, and how we continue to learn and grow along the every stage of our journey in life. Amen. Chaverim, let me invite you to turn in your Sidurim, in Sidur Sim Shalom to page 27, in Sidur Lev Shalem to page 38, and we continue with Kaddish D'Rabbanan. Yitgadal v'yitgadash Shemei Rabbah v'yalma divra kirutei v'yamlich malchutei v'chai echon v'yom echon v'chai echol Beit Israel ba'gala v'zman kariv v'imru. Amen. Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach La'olam U'Lamei Almaya. Yitbarach V'Yishtabach V'Yitpa'ar V'Yitromam V'Yitnaseh V'Yitadar V'Yitaleh V'Yitalal Shmei D'Kudsha Brichu. La'ela Min Kol Birchata V'Shirata Tushbechata V'Nechemata Za'amiran V'Yalma V'Imru Amen. Al Yisrael V'Al Rabbanan V'Al Talmidehon V'al kol talmidehon, v'al kol man daskin b'oraita, diva atra hadain, v'diva chol atar v'atar, yehei lohon alohon shlama rabba, fina v'chista v'rachamin, v'chayin arichin umzona revicha, uforkana min karam avohon divishmaya v'imru amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, V'chaim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Oseh shalom b'imromav, hu barachamav yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Chaverim will conclude our service this evening with Shalom Aleichem. You want to follow along? Page 13 in our Sidurim. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Ki Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem Leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Barchuni Leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shabbat shalom, everyone. Shalom. Good Shabbos. Shabbat shalom. Shalom. Ted, give Vivian my best. I will, thank you. Shabbat shalom. Shabbat shalom. I hear somebody. Yeah, cranky someone who doesn't want to go to sleep. He will. Too early. Not when you're up every hour on the hour. Uh-oh. Yep. Have a good one. You too. Bye. Good night. Shalom, everyone.